היי, כאן שוב סרגי צ'רניק בבילון למובילים. היום אני רוצה לדבר על מס רכישה בגרמניה. בגרמנית זה מילה מסובכת. גרונט אברב שטויה. אתם משלמים את המס הזה בהתאם למדינה בה אתם רוכשים את הדירה, בית, בניין, כל רכוש בגרמניה. המס מינימלי הוא בבוואריה לדוגמה 3.5% מסך עלות הנכס, ומס מרבי הוא לדוגמה בברנדנבורג הוא 6.5% מערך הנכס. בברלין לדוגמה מס הזה הוא 6%. אתם משלמים את המס הזה אחרי נוטריזציה, אחרי שאתם חתמתם את הנוטריון על הרכישה. חוק לא מסדיר מי משלם את המס רכישה. נהוג בהסכם רכישה לרשום מי משלם את המס. בדרך כלל מקובל שמסה הוא גרונט אברב שטויה, מס רכישה, משולם על ידי הקונה, לא מוכר, קונה. עכשיו אני רוצה לדבר איתכם היום על שש שיטות להורדת מס רכישה. שש שיטות חוקיות לגמרי. יאללה, בואו נזוז. קודם כל, שיטה ראשונה, אם אתם קונים נכס, לא לשימוש עצמי, לא למגורים של עצמכם, אלא להשכרה, למגורים של מישהו אחר, או להשכרה לעסק, או שאתם קונים נכס שבו אתם בעצמכם תעסקו באיזושהי פעילות עסקית, אז מותר לצרף את המס רכישה שאתם שילמתם, כן, שילמתם במלואו, לצרף את המס הרכישה למחיר הרכישה, ולחשב עליו פחת. שימו לב, כאשר אתם מחשבים פחת, פחת מחושב רק על המבנה ולא על האדמה. אוקיי? שימו לב. פחת בדרך כלל בגרמניה הוא בין 2-2.5% בהתאם לשנת בנייה של הנכס. שיטה שנייה להורדת מס רכישה. מתנה. אתם רשאים לתת נכס במתנה לבן בת זוגתכם, לילדים, לנכדים, כלומר קשר ישיר להורים גם. בדרך כלל מותר לתת במתנה בשנה עד 400-500 אלף יורו. שימו לב, מעל לסכום זה אתם משלמים מס מתנה, מס ירושה. שיטה שלישית, אגב, לגבי מתנה, אסור לתת נכסים במתנה לאחים אחיות. דבר שלישי, אופציה שלישית, כאשר אתם קונים מגרש, עליו אתם מתכוונים לבנות בית, תשתדלו בכל כוחכם לעשות שני חוזים. חוזה אחד על רכישת מגרש, חוזה שני על רכישת מבנים או מבנה שיבונה על המגרש. חשוב מאוד שחוזים האלה לא ייחתמו באותו יום. חשוב ככל אפשר להפריד אותם בכמה ימים, בכמה שבועות, בכמה חודשים. מס רכישה משולם על נכס שלא נע. כלומר, אם יש מגרש שעליו עדיין לא עומד בניין, לא עומד בית, אתם משלמים מס רכישה רק על המגרש. אם אתם תבנו בית בעתיד, לא תשלמו עליו מס רכישה. דבר שלישי, רביעי, אם אתם קונים דירה בבית דירות, בבניין דירות, מותר לכם חוקית בחוזה רכישה להפריד בין דירה שאתם רוכשים לבין רכוש הנע. כלומר, אפשר להפריד בחוזה את הריהוט, לתת לכל פריט ריהוט מחיר, לדוגמה מטבח מובנה X יורו, ספה Y יורו, אם בדירה יש סאונה, סאונה Z יורו וכך הלאה. שואב אבק, כיסא, שולחן, מכונת כביסה, מדיח כלים, הכל. אתם יכולים להגיע לסכום מכובד, זה לא מוריד את הערך העסקה, זה כן מוריד את ערך הנכס, את הבסיס למס.
אוקיי? שימו לב, מותר לצרף לחוזה את רשימת החפצים שאתם קונים יחד עם הנכס. זה היה רביעי. חמישי, כאשר אתם קונים דירה בבניין, בבניין בדרך כלל יש קופה משותפת לשיפוצים העתידיים. לדירה שאתם קונים יש חלק יחסי בבניין. לכן יש לדירה שלכם אותו חלק יחסי בחיסכון לשיפוצים העתידיים. חשוב לציין בחוזה רכישה את החלק היחסי של הדירה שלכם ברכוש משותף. הסכום זה אינו מהווה בסיס מס לחישוב מס רכישה. ודבר אחרון, 2500 יורו. דבר שש, דבר שישי, בגרמניה, אם אתם קונים נכס במחיר עד 2500 יורו, עליו לא מופעל מס רכישה. שימו לב, אם אתם קונים ב-2501 יורו, יש מס על סכום מלא. זהו בעצם, סיימתי. תשימו לייקים, תשתפו את הידיעה, תירשמו לערוץ. תודה רבה, סרגי צ'אנל, בלוני מוביליאן, ביי.